טוב, אני אציג לכם קצת נתונים לגבי מה קרה בשנה האחרונה, מה קרה בשנים האלה. חשוב להדגיש שהסוכנות הלאומית למניעת סימום בספורט בשם הנוכחי, הוועדה למניעת סימום בספורט בשם הקודם, חשוב גם להבין שהתרגום לעברית הוא מאוד בעייתי, גם דוקטור אשרוב קודמי בתפקיד וגם אני, כל אחד בתורו, פנינו לאקדמיה לשפה וביקשנו אולי אפשר לתרגם את האנטי-דופינג, כי המונח אנטי-דופינג הוא הרבה יותר רחב מאשר רק שימוש בחומרים אסורים או בסמים. א', לסמים יש תמיד קונוטציה של הרואין, קוקאין, ועוד כל מיני דברים אחרים שחלק גדול לא רלוונטי לנושא הספורט. והאנטי-דופינג או הדופינג כולל לא רק שימוש בחומרים אלא בטכניקות. לארס אמסטרונג לא הואשם ולא נתפס בשימוש בחומרים, הייתה לו טכניקה. הוא גם לא נתפס עד שלא הלשינו עליו. אבל חשוב מאוד להבין שהאנטי-דופינג הוא קונספט הרבה יותר רחב מאשר שימוש בחומרים אסורים. בכל אופן, הפעילות הזו התחילה בארץ עוד לפני שהקימו את וואדה. אנחנו השנה מציינים 27 שנות פעילות. וואדה לא קיימת. וואדה זה הארגון העולמי שאנחנו זרוע או אצבע בידו הארוכה העולמי. הפעילות בארץ והמודעות הייתה הרבה קודם, ומי שהיה פעיל אז באותם שנים היה שותף להקמה של וואדה ולקביעת המדיניות והעשייה שלה. חשוב לזכור שהשימוש בטכניקות אסורות ובחומרים אסורים יכול להזיק. חלק גדול מאוד מהספורטאי עילית יודעים את זה ונזהרים. המטרה השנייה שלנו בוועידה הזו זה להביא למודעות את השימוש בחומרים אסורים, בטכניקות אסורות, לאו דווקא על ידי הספורטאי עילית, אלא כל אותם בני נוער שהולכים לחדרי כושר ומוכרים להם, דוחפים להם, מציעים להם כל מיני חומרים, החל בסטרואידים אנבוליים, דרך חלבונים, אבקות וכולי. כרופא בבית חולים אני יכול לספר שמגיעים לפעמים צעירים לחדר המיון עם בעיה בכליות על רקע של נטילת חלבונים בכמויות שהפיזיולוגיה לא יודעת להתמודד איתם. כמי שעבד בעבר במחלקות אשפוז פסיכיאטריות בתל השומר, בהדסה עין כרם, אני יכול לספר על אנשים שהגיעו לאשפוז פסיכיאטרי על רקע של שימוש בחומרים כאלה ואחרים שהתבטאו או גרמו להם להתנהגויות ולמצבים נפשיים קשים שחייבו אשפוז פסיכיאטרי. זה מעט, זה מעט מה שאנחנו יודעים, אבל השימוש המאוד רחב והמאוד נפוץ בחוץ הוא בעיה מאוד קשה. בשנת 2017 הצלחנו להגיע לשיא של כל הזמנים בארץ מבחינת בדיקות. ביצענו 400 בדיקות. חשוב להבין שהבדיקות שלנו אינן נבדקות בארץ, אלה בדיקות שתן שנשלחות למעבדה שיש לה אקרדיטציה של וואדה. אין בארץ מעבדה עם תו תקן של וואדה. מכמה סיבות, אחת הסיבות העיקריות זה שמעבדה כזאת צריכה לעשות אלפי בדיקות בשנה מן הסוג הזה, ואין היקפי פעילות שמצדיקים את זה, וגם אין הסכמים רב-לאומיים. והבעיה השנייה זה שהטכניקות שננקטות במעבדות האלה אינן הטכניקות הרגילות של בדיקת סמים או חומרים, שבהם שמים איזשהו ריאגנט ואז משתנה הצבע, בין אם זה בסטיק, בין אם זה במכשיר, ולפי הצבע שהשתנה אומרים יש או אין חומר כזה או אחר. הטכניקות האלה יש להם
חיובי כזוב ושלילי כזוב, false positive ו-false negative, מאוד גדולים, ולעיתים קרובות הרבה מאוד חומרים יודעים לתת תגובה שמשנה את הצבע מבלי שזה חומר אסור או סם. דוגמה קלאסית, למשל, חלק מהנון-סטרואידל, אנטי-אינפלמטורי, נגד כאבים, בבדיקות האלה שאנחנו לא עושים אותן, אלא עושים אותן במעבדות לגילוי סמים הסטנדרטיות, יודעים לתת תשובה שזה כאילו גרס. וארטופן איננו גרס. המעבדות הספציפיות האלה של וואדה בודקות את זה בכלים האנליטיים שבעצם עובדת המעבדה של המזאפ, של המשטרה, וטכניקות שיש גם בתל השומר, חלק מהטכנולוגיה הזו, מזהים את המולקולה ברמה האבסולוטית. ולכן האמירה של חיובי כזוב או שלילי כזוב היא לא רלוונטית, מפני שהזיהוי הוא לא החליף צבע או לא החליף צבע, ולך נבדוק מה עוד יכול להחליף צבע. מדובר פה לעתים בגזירת קריירה או סיום קריירה של ספורטאי עילית. אי אפשר לשחק שם בפולס פוזיטיב. ולכן הטכנולוגיה והטכניקה היא של זיהוי מוחלט של המולקולות. אלה בדיקות מאוד יקרות, כל בדיקת שתן כזו עולה כ-1,500 שקל. זה סיפור מסובך, אנחנו מניידים את זה למעבדה באירופה. לא המעבדה הכי יקרה, יש כל מעבדה כמובן תחרות חופשית, יש כאלה יותר יקרות, יש כאלה פחות. אנחנו נעזרים במעבדה שבאתונה הזו, שבנויה בכפר האולימפי ושנבנתה וצוידה כבר לקראת אולימפיאדת אתונה, והציוד שם משוכלל ואמין. אנחנו יכולים לראות פה את ההתפלגות של הבדיקות שנעשו ב-2017 לפי הענפים. סך הכל כאמור 400, עלינו לזה בהדרגה, ואנחנו מתכננים להמשיך ולעלות הלאה, בוודאי עם הגדלת התקציב אנחנו נכוון הלאה לעלות. וואדה דרך אגב דורשת מאיתנו בעצם שאנחנו נגיע למשהו כמו 1,600 בדיקות בשנה. זה הסטנדרט שהם אומרים, הם לא מחייבים, אבל הם דורשים. יש להם מין דרך מאוד מנומסת, הם קנדים, יושבים במרכז שלהם במונטריאול, והבסיס המשני שלהם הוא בלוזאן, בשוויץ. אז יש להם מין עידון כזה של אירופאים דוברי צרפתית, אבל הם יודעים להיות מאוד נחושים ולדרוש בנימוס. כאן אנחנו יכולים לראות, חלק מהבדיקות נעשות תוך כדי תחרות, זאת אומרת לא בזמן התחרות אלא מיד בסיומה. ההגדרה של בית תחרות זה מלפני התחרות עצמה ועד זמן מסוים לאחריה. ויש חומרים שאסור להשתמש בכל עת, ויש חומרים שאסור להשתמש אך ורק בתחרות. ולא בודקים אותן אם האדם נבדק מחוץ לתחרות. טכניקה נכונה לבדוק זה, הרוב צריכים להיבדק מחוץ לתחרות, מפני שהרבה מאוד חומרים משמשים את האנשים בשלב בניית היכולת, ואז לתחרות הם מגיעים כבר עם יכולת, והם לא חייבים להשתמש רגע לפני שהם עולים למגרש או למשחק. וכאן אנחנו רואים את ההתפלגות של איך אנחנו בונים את התוכנית. הצוות הבכיר של הבודקים שלנו היה לפני מספר חודשים בהשתלמות מיוחדת באנגליה, אצל יוקד, שזה הארגון של אנטי דופינג הבריטי, שהוא בהחלט גולד סטנדרט בתחום. הם אלה שקיבלו אחריות מקצועית על תהליך השיקום של האנטי דופינג ברוסיה. התפלגות בין תחרות ומחוץ לתחרות, כפי שאתם רואים, הרוב הוא באמת מחוץ לתחרות. לפי חודש, לפי מגדר, יש לנו פילוח מלא של כל הבדיקות שנעשו. יש פה לפי ענפים, נבדקו גם ספורטאים שבאו מבחוץ לתחרויות בינלאומיות פה בארץ, לכן יש לנו בדיקות גם של
ספורטאים זרים ולא רק ישראלים. המגמות בין 2002 ל-2017 הלכו והתכנסו לעלייה בהיקפי הבדיקות עם תנופה גדולה בשלוש שנים האחרונות, שנתיים האחרונות, ועם תוכנית מאוד גדולה לשנה הנוכחית ל-2018. כפי שאפשר לראות, ב-2002 בוצעו 30 בדיקות, אם אינני טועה, וב-2017 בוצעו 400. חלק מהנבדקים הם נבדקים אולימפיים, חלקם לא, משחקי כדור. הכדורגל, וופא, סליחה, איגוד הכדורגל עדיין מנהל לעצמו את הבדיקות שלו, לא תחתינו. איגוד הכדורסל עבר אלינו לפני מספר שנים, וזה תהליך שעדיין נמשך. יש קושי להפנים שם בכל מיני רמות את הצורך בבדיקות האלה. תפיסות חיוביים. ההנחה בעולם היא שנתפסים כ-3 אחוז מהמשתמשים. אני לא יודע להגיד עם מה הסטטיסטיקה אצלנו, כי את מי שלא תפסנו, לא תפסנו. אבל אני מעריך שהרבה יותר משתמשים מאשר אלה שנתפסו. בכל אופן, בשנה האחרונה, ב-2017, היו 9 תפיסות, שזה מספר C. זה גם מטיל עומס מאוד גדול על בית הדין המשמעתי ובית הדין לערעורים. אגב, כל הנהלת הסוכנות כולה וכל חברי בית הדין המשמעתי לרמותיהם, הם כולם מתנדבים. אין אצלנו בהנהלה ובגוף הזה השיפוטי אף אדם שמקבל שכר. ואנשים גם את זה חייבים לדעת. מה עושה ספורטאי שיש לו בעיה רפואית והוא צריך טיפול? לא כל אחד אוטומטית במצב כזה צריך להיות מושבת. קיימת פרוצדורה שנקראת TUE, שבה הרופא, רופא הספורט רצוי, שמטפל בספורטאי, בודק, ניסה את כל הטכניקות והטיפולים המותרים, ומגיע למסקנה שהספורטאי צריך לקבל טיפול בחומר אסור. בהנחה לא מובלעת, אלא נאמרת במפורש, שהטיפול הזה יביא את הספורטאי לרמת התפקוד שיכולה להיות לו בלי הטיפול, בלי המחלה, סליחה, בלי המצב הרפואי, ולא ייתן לו יתרון מעבר לזה. ישנה פרוצדורה של הגשת טפסים, עם אישורים רפואיים, עם תיעוד מעבדתי תומך, וניתן לאשר לאנשים במצבים מסוימים להשתמש בחומרים אסורים בנסיבות מסוימות ומוגדרות. יש, אני ניסחתי שם חוסר ידע, אני מעיז מעל הבמה להגיד בורות מוחלטת בנושא הזה, אני מצטט את גילי, ממש בורות מוחלטת, לא של הרופאי הנבחרות והרופאים של הספורטאים הכי הכי עיליים, אבל בציבור הרופאים בכלל ובין הרבה מאוד רופאי ספורט בארץ. מאוד מצער. מה קרה בשלוש שנים האחרונות, 15, 16, 17 ועכשיו 18? עד אמצע שנת 2016 כל המערכת הזו הייתה ידנית, אנשים היו מעבירים את כל המידע באימייל, ותוך כדי דיונים ניתן היה להפיק במחשב האישי את האישור. עלינו למערכת הממוחשבת של וואדה, נקראת אדמס, על פי דרישה מפורשת ואולטימטיבית של וואדה, והיום כל המערכת, כל הנושא הזה של TUE מתנהל בתוך המערכת הממוחשבת. ב-2015, מאפריל, אין לי נתונים קודמים, אני יודע שהיו, אבל אין לי את הנתונים, מאפריל ועד סוף 2015,
הופקו 19 אישורים כאלה, ידניים. ב-2016 הופקו 25 ידניים, ומהרגע שעלינו למערכת הופקו עוד 11, בחצי השני של השנה עלינו. סך הכל היו 36 אישורים. ב-2017 כבר קפצנו ל-47 אישורים. הנושא של אולימפיאדת ריו חידד את והפיץ את הידע, והרבה מאוד אנשים, זה לא שיש יותר חולים או מטופלים, אלא יותר מודעות לפנות ולבקש, כי יש סכנה להיתפס, להיבדק ולהיתפס, ואם אין אישור, אז זו בעיה. ומתחילת השנה עד היום כבר היו 13 בקשות. חלק גדול מאוד מהבקשות הן בקשות חד פעמיות. פציעה, צורך לטיפול באיזשהו סטרואיד, ולתקופה קצרה. חלק הם טיפולים ארוכי טווח במצבים כרוניים. היו גם בודדים שבבודדים שהוגשו בקשות שלא לצורך, מה שאומר שהרופא אין לו מושג ירוק אם צריך או לא צריך, אז נגד עין הרע הוא מגיש על חומרים או על תרופות שלא מחייבות שום אישור. המידע הוא לא סודי, זה מופיע באתר וואדה, זה מופיע באתר שלנו, יש רשימה שמתעדכנת כל שנה. סורבו מעט מאוד, אני אביא לכם תכף דוגמה של אחד שסורב ב-2017, שערותיי סמרו, ואני מקבל עדכונים מוופא, מפיבא, מה-ITTF, כל פעם שהם מאשרים, זאת אומרת שנעשית פנייה ישירות אליהם, אני מקבל העתק ועדכון. יש גם הרבה פעמים שמגישים הגשה חלקית, חסרים מידעים, לא צורפו תשובות, מעבדה, לא נתמך בשום דבר, וזה מחכה להשלמות. יש לי הרבה התכתבויות בנושא הזה. יש בקשה אחת מ-2015 שההשלמות טרם הגיעו. ב-2017, 13 בקשות שעדיין מתגלגלות ולא הושלמו, ומתחילת השנה יש 7 בקשות כאלה. אני מביא לכם פה דוגמה של מייל ששלחתי לספורטאי, בכוונה הורדתי חלק מהדברים המזהים, כי זה ממש לא חשוב מי בדיוק ומה. הוא חבר באיגוד והוא הגיש בקשה וחתום עליה הרופא שלו. שערותיי סמרו אחת לאחת. אני מקווה שרואים את הדברים. הבחור טופל, כשהוגשה הבקשה כבר מזה שנתיים, מ-2015, טופל בצירוף של אופיאטים, עם בנזודיאזפינים, עם תרופה טריציקלית, אני מניח שזה שימש נגד כאב ולא נגד דיכאון, ושנתיים ברצף. אני חושב שזה מל פרקטיס מבחינת הרופא שמצרף את התרופות האלה בלי לחשוב על מה זה עושה להולכה חשמלית בלב, מה הסיכונים להפרעות קצב, לדום לב. חוץ מזה שספורטאי שמצבו הוא כזה, לא יכול להתחרות, הוא חולה, הוא חולה נכה. בכל אופן, לא תוקן ולא הוחזר שום דבר. יש נוהל מאוד מסודר לגבי הגשת טופס, TUE, זה מופיע לנו באתר. הדברים צריכים להיות ברורים, מלאים, כל הטופס, אפשר להוריד אותו מהאתר, למלא אותו על כל חלקיו, לחתום, לצרף מכתב רפואי, אבחנה ותרופות חייבות להיות באנגלית. הכל מוזן לתוך מערכת ממוחשבת, וכשהרופא, גם בניגוד לנהלי משרד הבריאות, כותב שם של תרופה בעברית, המערכת שם לא תזהה שום דבר ולא יאושר. ותיעוד מעבדתי תומך, צילומים, בדיקות מעבדה, דם, מה שזה לא יהיה. מעבירים את זה אליי במייל. וואדה טוען או דורש שתוך 14 יום יוצא אישור, אני בדרך כלל מוציא תוך יום, יומיים, נדיר 3 ימים אם יש וויקנד ארוך ואני בחופשה באמצע. שאלות. כן, בבקשה. תוכנית העבודה מורכבת ודומה בסך הכל עם אמפליפיקציות לתוכניות של שנים קודמות. זה
אני מעריך שהפילוח באחוזים יהיה די דומה למה שהיה ב-2017. של הנתפסים, כן, אחד או שניים פשוט לא נתנו דגימה, סרבו או ברחו, הופיע בעיתונים. אז אנחנו לא יודעים במה הם השתמשו, אבל דין מסרב כדין מודה, ואולי מודה ביותר ממה שהוא חשב שהוא באמת השתמש, כי לא יודעים. לגבי האחרים, מגוון מאוד גדול. אנחנו בעיקרון לא יכולים לפרסם לפני שהספורטאי יודע ולפני שמוגש הדיון בבית הדין. זה לגופו של אדם. אני לא אפרט כרגע. כן, בבקשה. עד המבטיחים כבר די הרבה זמן שהם עובדים על אתר, על תוכנה מונגשת ויותר ידידותית. גם באדמס הם אמורים לעבור לאיזושהי גרסה יותר טובה. לשמחתי, אני לא מנהל את וואדה, אז אני לא יכול להכתיב להם דברים. כן. לגבי קפאין דובר על זה שאולי יצרפו ואולי... רגע, היו שתי שאלות. לגבי קפאין כרגע אין איסור, זה חומר שנמצא בבדיקה. זאת אומרת, הם בודקים בכל אחד מהדגימות שמגיע מה כמות הקפאין. זה איננו מוגדר כחומר אסור, המידע לא מפורסם ולא מועבר לאף אחד. בדיון הבא הם ישקלו על פי הממצאים. לגבי הריטלין, התשובה היא נורא פשוטה. אם יש הצדקה, מותר. מה זה אומר הצדקה? אבחון, לא ללכת לרופא פרטי, לשלם לו כמה שצריך ולקבל ממנו המלצה, זה אפשר לקבל בקלות רבה, זה לא עובר אישור של אף אחד, אלא צריך להיות אבחון ממשי אמיתי, אני לא יודעת כמה אנשים יודעים פה, אבל אין בעצם הבחנה ל-ADHD שמתחיל בבגרות. זה צריך היה להתחיל בילדות וכל מיני דברים נוספים. זה יכול להיגרר מהילדות, אבל זה לא מתחיל בבגרות. מישהו שלא הייתה לו שום היסטוריה עד שלא נהיה ספורטאי, תהיה לו בעיה בנושא. דבר שני, צריך איזושהי בדיקה מתקפת. רושם קליני, ואני פוגש לפעמים קולגות שמאוד נעלבים. רופאה נוירולוגית בכירה, ותיקה, קולגה טובה, שאני חשבתי שאנחנו חברים, עד שהתברר שהיא נעלבה, אני הבחנתי, מה זאת אומרת אתה לא מכבד את זה עכשיו? אני מכבד. אני לא וואדה ואני לא מערכת אדמס, אבל בלי להזין את הנתונים, למשל בדיקת כיום מוקסו בעבר טובה, שאלונים, BRCA, יש לזה סדרה שלמה של מקבילות, בלי נתונים כאלה שמתקפים, אז... תודה, זה...